אימא, לאיזה טעים. חייבים לטעום את זה. אני אוהבת גריק. הוא טיפה חמצמץ. והדבש והטחינה פה, עם הגולג'יברי. הוא גם סמיך כזה, תראו. לא יוגורט של מים נוזלי. זה משהו מצביע. תקשיבו, אתם זוכרים את כל המאפים שאכלתי אתמול? סבבה, אבל לא כל יום אוכלים אותם, בואו. צריך גם להרגיע. הם גם עושים את זה כל יום אלה, הם לא יודעים לשנות. הם כזה בוקים. מקווה שזה לא מילה בינלאומית. אני נהנית, אני חייבת להגיד לכם, 20 קילו שירדתי ממש בכיף, עם ריטה בליווי, היו וולטים, היו דברים, הכל בסדר, אבל הקפדתי בלילה באמת להרגיע עם הוולט. אם הוולט מגיע, הוולט מגיע בבוקר ובצהריים. כאילו באמת צריך להבין את הכללים. אתמול אני גם אגיד לכם, אני רקדתי בטירוף, אבל הייתי חכמה, תקשיבו, אלכוהול, במיוחד האלכוהול שאני לוקחת, לונג איילנד, ג'ין רום, טקילה, וודקה, ליים וקולה. יש להם, תקשיבו, יש להם ממש את השלוקי הזה, שרשום על זה לונג איילנד, כאילו זה כל השילוב הזה. זה מאוד הולך פה, ולכן חשבתי לעשות רילוקיישן למקום הזה, כי זה המשקה שאני חייבת בעולם. מגיל 16, כן, התחלתי לשתות בגיל 16, הייתי יחצנית במועדונים של המטרוק. ליד אשדוד, ככה התחלתי, נשמע להם כזה, הצלחה מובטחת, בוא נגיד ככה, להיות יחצנית. אבל בואו, יש לי הרבה דברים חוץ מיחצנות. וזה המינוף גם דרך אגב, והכסף גם. אבל העניין הוא באמת שאלכוהול יכול לגרום לכם לרזות. ואיך? יאללה, בואו קבלו ממני טיפ. דרך אגב, אני באמת לא מאמינה שאני עושה את זה. אבל יש לכם באמת 5 ימים ממני, ככה טיפים, באמת, זה אפילו לא טיפים, זה עוגנים שפשוט, זה פשוט סלע יקום. ברגע שאתם עושים את זה, את 5 הדברים האלה, זהו, כאילו, פתחתי את זה בחינם. אמרתי, וואלה, המדינה שלנו צריכה את זה בחינם, כי בואו, 20 קילו לא בא ברגל, אנשים פה סובלים בדיאטות, אז כאילו, what the fuck? סליחה שאמרתי פאק בהמלצת פרסומת, אבל what the fuck. טוב, תחתכו. אז תקשיבו. טוב, מה עם העוגן שלי שהבטחתי לכם? טוב. תראו, אתם חמודות, בחורות גג 2 קוקטיילים, ואני אסביר. אנחנו רואים ארוחה ככה מפנקת. איך זה הולך? אתן הולכות, מזמינות קוקטייל בבר שאתן מאוד אוהבות. נגיד, אתן צריכות לרקוד לפחות ב3 שעות ומעלה. אוקיי, בשביל זה. מזמינות קוקטייל, שותות, נרגעות, וזה פתאום מתחיל לעלות העניינים. אתם לא שותות עוד אחד בשביל לאבד את זה, או נגיד ככה, כי אני לא בעד לאבד את זה. אתמול דיברתי על זה גם, אתם צריכות לשמור על הכבוד שלכם. אתם יכולות, אתם לא חייבות. אני חושבת שצריך. לא מחייבת אתכם, תעשו מה שאתם רוצים. אני מחייבת את הגוף שלי ואת הנשמה שלי, תהיה תאורה, ולכבד אותה, אוקיי? זה אומר שהם... גם את רוקדת טיפה חשוף, הכל בסדר, קוראת לומר שאנשים לגעת בך, להגיע למצב שחופצים בך, כי את לא חפצת בן אדם עם נשמה, בסדר? אז זה ככה טיפ ממני, אז כן רקדתי ונעתי והכל ככה חופשי, וגם אולי היה טיפה חשוף טיפה, בואו, לא הדברים בחוץ, ודרך אגב, הייתה שם בחורה שהייתה ערומה. מה זה ערומה? חוט עיני, בואו, אין לה את הנתונים שלי, אז כמו מקל כזה, אתם יודעים, אין כל כך הרבה בדילישס, אבל זה לא משנה, בקושי תסתכלו עליה. אני אומרת לכם את האמת, אני גנתי את כל זה, רק קראתי מהבמה שלום, ודיברו איתי וזה. כי תקשיבו, אנשים נמשכים לאנרגיות, לא לפלטות. פלטות יש, יכולים לצפות בפרונו, הכל בסדר. אחרי שאמרתי גם פרונו בסרטון המלצה, אבל תחתכו, it's your problem. טוב, תקשיבו, בואו נתכנס לדבר הזה. 5 ימים של תזונה והכל, אני יכולה לתת לכם את זה. בחינם, ממש בחינם ללא עלות. ולמה אני עושה את זה? אני עושה את זה כי בחורה שאומרים לה, לא יכולה לשתות אלכוהול, את לא יכולה לאכול שוקולד, לא יכולה לאכול קרואסון, לא... בואו, זה מוריד ודיאטות והכל. אז שמת המשקה שלך, עשת קצת עלתה, הלכת לרקוד, רקדת ככה, בקבוק מים, לא יודעת אם ראיתם, אתמול צילמתי כזה בקבוק, לא בקבוק קטן חמודה, בקבוק כזה של מים, של ליטר ומעלה, בסדר? אם לא תזמיני 2 בקבוקים קטנים. אוקיי? הזמן 2 בקבוקים קטנים. Thank you. Thank you. תודה רבה. חמודים. ערכו לי תוך כדי.
בקיצור, מה שבאתי להגיד לכם. the bottle? bottle, yes. אני רוצה להראות להם, this is the bottle, this is the amount of the bottle that you need to buy. This is the amount. זרור. Yeah. זה בקבוק הזה בדיוק, אתם שותים, הנה אנחנו שותים. בקבוק הזה אתם שותים, ברגע שאתם שותים אותו, אתם שותים את הבקבוק, שתיתם את הבקבוק תוך כל 3 שעות. בסדר? רוצים אנרגיה, שתיתם. אחרי זה תתפנקו לכם, בסדר? אני לא מגבילה, רק תוודאו שיש שם קצת ירקות. בסדר? קצת, בקטנה, חסה, ריקושטי, משהו כאילו, קצת ירקות. תכנו, בשר, מה שאתם אוהבים, פינות, יין, מה שבא לכם. אפשר גם יין קטן או איזשהו שמפניה, משהו קטן, לא עכשיו איזה קוקטייל איזה. ברגע שאתן עושות את זה, תקשיבו, אתן מלכות, תלכו לישון אחרי זה, אתן לא עולות במשקל, אפילו יורדות. חשוב להקפיד על הריקודים האלה ועל הצעת אנרגיה. זה חלק. אם אתן יושבות, תוכנות, שותות אלכוהול וזה, ברור שתשמינו. ברור, זה ברור מאליו. עכשיו תשאלו אותי איך כל האנרגיה שלך לרקוד? עד כאן. אתם רוצים לדעת איך וזה? ספר שלי יוצא בקרוב. הנה, שלחתי לכם את 5 עוגנים האלה בחינם. רוצים את האנרגיות האלה, רוצים את האפשרות הזאת, יש גם אפשרות להרוויח אצלי כסף, להצטרף לצוות שלי, למשפחת התות, יש הרבה הזדמנויות ואפשרויות להצטרף ולהבין איך את יכולה לקום אנרגטית כשאת במינוס בבנק, או שוואלה, דברים קורים עלייך משמיים, וההוצאות שלך הן מטורפות ואת לא יודעת איך להכניס, אז יש לי את כל הדרכים לבוא ולעזור לך, ובאמת להבין את זה. אבל אם בא לך, לא חייבת. תוכל להמשיך לעקוב אחריי, את יכולה להיכנס לקבוצות שלי, שהן, דרך אגב, מה שהצעתי עכשיו זה לא עלות, לא הכל זה ללא עלות. אם ספציפית את רוצה את זה, אז בכיף. העניין הוא באמת שתיקחי שליטה על החיים שלך ותהיי מלכה אנרגטית. כי אם את לא מלכה אנרגטית, לא תרדי במשקל, לא תנהיג בחיים שלך, שום דבר לא יקרה. אז אני במיקונוס, more than a woman, ואני נהנית. ועוד טיפ קטן, תחשבי, אני עכשיו רוצה לאכול אומלט, בואו, זה חלבון. את לא תשתי קפה כזה מפוצץ חלב. יודעת למה? אם את תשתי קפה כזה מפוצץ חלב, כל החלבון שבך, כאילו, בואו, זה מסביע, בטירוף. איך תאכלי את האומלט? איך תאכלי את הביצה שאמורה להזין אותך? חלב? חלב זה הזנה? חלב זה הזנה? לא. חלב זה לא הזנה. הזנה זה חלבון, זה טונה, זה אם אתה בטופו, עדשים, קינו, כל הדברים האלה, חומוס, זה חלבון, ביצה. זה הזנה של הגוף. אב הבנייה של הגוף, מה שבונה לנו את הגוף, זה חלבון, אוקיי? החלב בוי, גם חלב פרה, אין מה לדבר. אז הקפה שלי, אם אני אשתה אותו, לא בטוח, אני רוצה שיהיה. אם יבוא לי איזה עוגיה אחרי הביצה עם הקפה, סבבה, אני אתפנק. אם לא, אני אפילו לא שמה פה חלב, אני לא מפוצצת אותו חלב. תביני, מתוקה, זה העקרונות. יהיה לך את העקרונות האלה, תקשיבי, 20 קילו ירד לך, תקשיבי, אני לא יודעת אם את רואה, אבל הגוף שלי יחסית מוצק, מחר זה יום הספורט שלי, החלטתי, היום זה הריקודים, זה צלילה, ומחר אני הולכת, יש פה חדר כושר, אני עושה כושר בחופשה, שזה חשוב מאוד, וכמובן יש לי את הריצה. כבר מצאתי מסלול, אין לי את השלוקר, את הדיק עם השלוקר, אבל אני אדע לשתות מים הרבה לפני, ואני אצייל אותי באיזה בקבוק קטן, כי אני לא אוהבת לסחוב על עצמי הרבה דברים. ככה לשלוקים כאלה קטנים, אחרי הריצה אני אשתה, זה ריצה של 5 עד 7, המסלול, אני עדיין לא בדקתי כמה קילומטרים, אבל זה בערך, זה במינימום 5 קילומטר לפי הנסיעה של הרכב. אז מחר זה הספורט שלי, ותביני, אחרי שאני חוזרת מהנופש, אני עוד ירד גם בהיקף בטן וגם במשקל, כאילו את קולטת את זה, כאילו זה נכנס לך לראש, כאילו את קולטת. בנופשים נשים מעלות אפילו 5 קילו, את קולטת, כאילו. ואני נהנית, אני אשכרה נהנית. ואני חושבת שאולי אני גם אוכל בשר בנופש הזה, אני חושבת, לא בטוח. אני צריכה לראות איך אני מרגישה, איך זה הולך. האמת שהיום דווקא, בגלל שזה יוון, זה כיף יותר להשקיע בגבינות, הפטה וזה שהן שמנות והן לא כזה רזות, שווה לתת את ההשקעה שם בזה ובאלכוהול. פחות בצלעות, אנחנו לא במידליסט, אוקיי? מידליסט זה יותר צלעות וכאלה. גם אוכלת כבד דבק גברת. כאילו, כל פעם. אתם לא מבינים, זה אירוע טעים. חשבתי שהם ייקחו לי אותו. תסבבה, תיקחו, יש לי פה עוד. מספיק חפירות.
טוב, אז מי שרוצה לראות 20 קילו ולראות $1,000,000, התחלתי מ-100 קילו חברים. אז בבקשה, נשים לכם לינק, נפנק אתכם בלינק, יאללה, נפנק אתכם. וזה קודם פינקתי את גברי ישראל במספר טלפון, עכשיו אני אפנק אתכם את הנשים בלינק. גברים, אתם גם יכולים להיכנס, הכל בסדר. אוהבת אתכם, יאללה, ממיקולוס, ודנית, אני חייבת לפרגן פה. אין שידור חייב בלי פרגון, תקשיבו בנות, תודה לך, תראו את הדברים המאמימים האלה פה. אתם לא מבינים, ראיתם איך הם הרימו לי את הזה? תבינו, זה הרמה. נכנסים אליך כמו קווין, כי אני מלכה אנרגטית. ביי! גם מלכה שלכם.